יש פנימיות וחיצוניות. זאת אומרת, החלק הבהמי שלנו, שיש לו, גם בחלק הבהמי, אתה לא בא וצועק כללות לאנשים בעבודה וזה, אתה שומר על כבוד. עד שמעצבנים, עד שמעצבנים אתה פתאום מגלה מה שאתה חושב עליהם בפנים. אז זה אני מתכוון. אבל למה לא להגיד הפוך? שמה? שמעצבנים, מתלבש עליי קליפה לא טובה, ובעצם? טוב, אני עכשיו אתן לך המחשה. בחור נפגש עם בחורה. נוסע, גומר, עוצר.